ערב טוב לכולם, ערב טוב לכולם, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו היום מיכאל אנקרמן, מה שלומך מיכאל? הכל בסדר? שכוח, עסקי למצוות, תודה לכל. כאן אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת, פרשת מטות. וואי, ברוך השם, ברוך השם. אנחנו פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת, אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לכבוד הרב, שלום הרב. שלום לך, לכל המאזינים. מה שלום כבוד הרב? גאולה אחי, גאולה. כן, למה הרב מרגיש גאולה? מה, כל הפרשה זה גאולה. כל הפרשה מספרת לנו איך עם ישראל עומד במדבר, הגברים קצת הזכרים נקרא לזה, זוכרים את מצרים, את הקישואים, את החצילים, את השומים, אבל דווקא אנשים אלה שלוקחות אחריות על העתיד, והם ארץ ישראל, ארץ ישראל, ארץ ישראל. כתוב שבנות צלפחד זה רק הקצה קרחון. כל אנשים היו איתם בשאיפה לארץ ישראל, כמו שכשהם היו במצרים, היו בשאיפה לגאולה. חינו טופים וכו'. אז גם זה ממשיך, כאילו, זה לא חד פעמי, זה קבוע ככה. וזהו, בסוף עם ישראל הולך אחרי, לקראת העתיד. נכנס לארץ, יורש את הארץ. והכוחות הבריאים מנצחים. יש לפעמים מעבר, לא רק היסטורית. אפשר, לכל נקודת זמן בהיסטוריה, אתה תמצא כוחות שמושכים לכאן, כוחות שמושכים לשם. זה נראה לפעמים כאילו כוחות האופל מנצחים, אבל בסוף תמיד האור מנצח. גם אם נראה לכאורה שלפעמים שהאופל מנצח, זה ניצחון רגעי. בבדיקה של כמעט 6,000 שנות היסטוריה, תמיד האור מנצח. בסוף האור מנצח. תמיד. כן. לפעמים יש רגעים שרומא מנצחת, יש רגעים שיש חורבן הבית, זה לא שאין. אבל בסוף, איפה רומא? איזה אדם בעולם מאמין בערכים של רומא? אין. אין. תראה לי מקום בעולם שיש קולוסיאום. אבל יוון כן. גם לא. מה זה לא? מה התרבות יוון? אלכסנדר מוקדון. כל התחרותיות, כל הספורט, כל ה... זה נשאר, היא לא אומר שמחקנו את הכל. אבל למשל... לא אומר שיש רע בספורט, ספורט זה דבר טוב, אבל לא התחרותיות שבו. לא, יש שראית עכשיו ספורט, היית ישראלית. נו. היא לא יהודית, היא קנייתית. קיבלה אזרחות כי התחתנה עם ישראלי. היא זכתה במקום ראשון באתלטיקה. אבל רק בגלל שהיא גויה, לא בגלל שהיא יהודיה. אז מה הרב אומר, שיהודים לא יכולים לזכות בזהב, בכסף ובנחושת באולימפיאדות? יש יהודים שזוכים. תשמע, יש יותר יהודים שזוכים בפיזיקה, יש עכשיו איזה בת מלפנת בערן, זכתה מקום ראשון בעולם בפיזיקה. וואה. יש הרבה יהודים שמציעו המצאות ששינו את פני האנושות. בכימיה, פריץ חבר. למשל, באיינשטיין, לא צריך להזכיר. יש בביולוגיה, בכל תחום. יש מספרנו בעולם 2 פרומיל, ובהמצאות ששינו את פני האנושות לטובה, מספרנו למעלה מ-20%. אז הרב אומר שהתרומה הגדולה יותר שלנו בעולם הוא דווקא בשכל ופחות בספורט. כן, תשמע, לרוץ טוב, סליחה להשוואה, גם חיי הדעת לרוץ טוב. זה לא עניין של בן אדם לרוץ טוב, לא בשוקי שרצה, זה לא עניין. רגע, אז הרב, מי שקם כל בוקר ועושה שעה של ספורט, זה טוב או לא? אם זה העניין שלו בחיים, לא. אם אתה חושב שהעניין שלך בחיים זה לעשות ספורט, וזה העניין שלך, להיות עם שרירים, פספסת, יש לפיל שרירים יותר ממך, יש לשימפנזה שרירים יותר ממך, בטח לגורילה יש יותר שרירים ממך.
אז זה לא העניין. אז באיזה מצב אדם עושה ספורט וזה דבר טוב הרב? לא, יש לך יותר פשמו על הבריאות. אתה אומר, אני רואה, זה נפש בריאה, זה גוף בריא, זה בריאות. מדרכי עבודת השם, אדם צריך לשמור על הגוף, על הבריאות, אבל העניין שלנו בעולם, לא לרוץ 100 מטרים ב-30 שניות. זה כמה זה 20, 10 שניות, סליחה. כן, נראה לי שהשיא עולמי הוא בסוד 9-10 שניות הרב. 9-10, אתה רואה, אני גם בזה, אני מתנצל לפני ברוך השם. על הבורות בתחום הזה. מקווה שבדברים אחרים לא יהיה בורות. וזאת השם. אבל זה לא היה שלנו. אז מה, זה רצת בעשר שניות. נו, אני חייב כפיים שעות. מה? זה לא שינה את העולם, לא קידם את העולם, לא עשה כלום. סתם, ניצח את הטעות שעשה את זה ב-9.1. אבל זה לא העניין. העניין שלנו בחיים זה... ופשוט לדעת איך אתה מביא לעולם ברכה. איך אתה מביא לעולם שמחה. קודם כל יש לך לקדם את העולם הטכנולוגית. וזה העם היהודי תרם את התרומות הכי משמעותיות. אבל גם חברתית. שמה, יש ספר של פרופסור נחמה לייבוביץ'. אישה חכמה, גאונה. מדהימה. תלמידת חכמים. כן, למדתי, אני זכיתי ללמוד כמה שיעורים ממנה. היא סיפרה לנו באחד השיעורים, אגב, גם כתוב בספר שלה, עיונים במקרא, על מכתב שנמצא בהיסטוריה הרומית, הרומאית, שנמצא בחלק מהארכיון הרומאי, על סנאטור רומי שנשלח לארץ, לארץ ישראל, לפני אלפי שנים, כשרומא ניצחה את יוון, ואז הם דנים בינם לבין עצמם, איך הם קורטים בריתות בעולם. לפני שהם כבשו את העולם, הם ככה מתחילים קצת לכבוש פה מדינה, שם מדינה. ואז הם שואלים את עצמם, מי זה, מה זה העם היהודי? מה טבעו? כאילו לא מכירים אותו, לא היה אז תקשורת כמו היום. שולחן שליח, סנאטור, פיקח, רומאי, הוא לא הולך, תבדוק מה קורה, מה זה העם היהודי, האם כדאי לנו להתחבר איתם, כי הם רואים אתם שהם חכמים ואינטלקטואלים. טוב, הסנאטור מגיע לארץ ישראל, וככה נצא לי להתחקות אחרי שורשי התרבות הישראלית, והוא כותב דין לחשבון למשלחים שלו בסנאט הרומי, וכך הוא כותב, התרבות הישראלית היא הפך מהתרבות הרומית. וכל התרבות הרומית בנויה על עבדים. אנחנו בונים אצטדיונות מעבדים, כבישים על ידי עבדים. הם חורשים את האדמה והם קוצרים את התבואה. על כל בן חורים אחד יש 80 עבדים ברומא. וביהודה על כל 80 בן חורים יש עבד אחד. זאת אומרת, אם אדון מקט עבדו, הוא משחרר אותו לחירות. אם הוא בורח, אסור להחזיר אותו. וזה הפך התרבות הרומית. אנחנו בנויים על עבדים. אם התרבות הישראלית תחדור ל... היהודית. היהודית תחדור לרומא... לא יהיו לנו עבדים. לא יהיו רומא. לא, לא, לא רק לא עבדים, לא יהיו כלום. אנחנו לא יודעים את העבודה לעשות לעצמנו. עבדים עשינו. מי יחרוש, מי יקצור, מי זה. אנחנו תרבות שבנויה על עבדות. הם בני עולם דברים אחרים. אם תשים אותם ביחד, זה אש ומים. לכן הוא אומר, אסור לנו לכרות איתם ברית, צריך להשמיד אותם. אם אנחנו חפצי חיים. זהו, ברוך השם שהתרבות... ולכן הם כבשו אותנו במקום להסתדר איתנו? כן, ברור. הם השמידו אותנו. או שהשמידו, או שלקחו אותנו לעבדים. או לקרקסים שלהם כדי להתפרף בידי חיות ערף. אבל לא יזכר שם ישראל עוד. זה רומא. הם לא כבשו את הארץ, כמו שאנחנו כבשנו את יהודה ושומרון, נשארנו את הערבים, הסתפקנו להם צורכי קיום. הם כבשו את הארץ, השמידו את האוכלוסייה, כמו שהגרמנים עשו. 200 שנה יותר מאוחר. כל מקום שהם הגיעו, השמידו את האוכלוסייה היהודית. כי התרבות היהודית היא איום על התרבות הגרמנית, הנאצית. זה מה שהיטלר אמר.
התרבות שלכם היא איום התרבית שלנו. אתם דוגלים בצדק, בחסד, במשפט, ברחמים, באהבה. זה מנוגד לכל האידיאולוגיה, לכל השיטה של דרווין, שהחזק טורף את החלש. התרבות שלכם... עולם של ג'ונגל. מה? עולם של ג'ונגל. כן, הוא טוען, עולם הג'ונגל הוא עולם מתפתח. ככה העולם מתפתח. מתא אחד, להיות בני אדם. איך התפתחנו? כי החזק טורף את החלש. אבל באו החלשים והמציאו מוסר של, שנקרא צדק, שנקרא אהבה, שנקרא רחמים, שנקרא צדקה. יתום, שנקרא... אלמנה, גר. כן, כל מיני דברים מוזרים כאלה, והם עוצרים את התפתחות העולם. לכן מצווה להשמיד את היהדות ואת היהודים. זה היה האידיאולוגיה של היטלר. הכתובה, לא הפרשנות שלי. זה מה שהוא כותב מפורש. זאת אומרת, כל המאבק זה ביני לבין היהדות, וזה מה שרומא אמרה. כל המאבק, המאבק הוא מאבק תרבותי בין רומא ליהדות. כמו השמנת בית המקדש בעצם הייתה כדי למחוק את הערכים האלה מהעולם. לגמרי, זה האמירה שלהם הייתה. צריכים למחוק את התרבות היהודית, שהיא תרבות הרסנית. העולם לא יכול להתקיים, רומא וירושלים לא יכולות להיות ביחד. אם אתה מחנך את העולם לצדק, זאת אומרת, אני צריך לקצור את התבואה שלי, אני צריך לחרוש, מה, השתגעת? אני, כאילו מה, אני צריך ללכת למרחץ, לא צריך להתפנק, צריך ללכת לראות את הצדוק בכל הסיום, אני לא הולך לעבוד. מישהו אחר צריך לעשות את זה בשבילי. מישהו צריך לעשות את העבודה בשבילי. אז פיתחו את העולם, מרחקים, פיתחו את העולם, בכוח עבודה של אכזריות, של רשע. אז לא פלא שהם ישמידו את בית המקדש הרב. מה? לא פלא שהם ישמידו את בית המקדש. מה זה לא פלא? זה היה עיקר היעד. להשמיד את בית המקדש ולהשמיד את התרבות היהודית. לכן כל הגזרות שהם גברו, לא לשמור שבת, לא לעשות ברית מילה. לא יודעים, תרבות יהודית, אבל לערכים יהודיים. מצוות יהודיות. בדיוק. כאילו, לא היה להם בעיה עם הגפילטע פיש והקובאנה. היה להם בעיה עם ה... מערכים. בדיוק. ממש כמו היטלר. ממש כמו היטלר. היטלר זה חיקוי של רומא. גם הוא קרא לעצמו ככה, הרייך השלישי. מה זה הרייך השלישי? מלכות רומא הקדושה השלישית. מה זה רייך? רייך זה מלכות, כן? כמו דין ריכה ובר ריכה. האימפריה, הוא אומר, אני רוצה לשלוט על העולם 1,000 שנה, לנקות את העולם משרידי התרבות היהודית שחלחלו בכל האנושות. זאת אומרת, התרבות שלהם חלחלה בנצרות, חלחלה באסלאם, חלחלה בכל האנושות. אני צריך למחוק שלא יישאר זכר לתרבות היהודית בשום עם בעולם. שכל העולם יהיה אכזר, פורף, חיה צהובה. זה הביטוי שלו, חיה צהובה. אז איך זה שכל כך הרבה אומות ניסו בכל דרך שהיא למחוק את הערכים היהודיים, והיום הערכים היהודיים הם הערכים המובילים בתרבות מערב? אז זה יש כתוב במדרש, שזה מדרש מדהים. אני זוכר שכשקראתי אותו, אורו עיניי. המדרש מדבר על משוות עם ישראל לאבן חזקה. פירנון קוראים לה. אבל כמו שתגיד, נגיד יעלום, בסדר? יעלום זה אבן חזקה יותר מפלדה, נכון? אם אדם לוקח יעלום, שם אותו על סדן, שעשוי מברזל ומפלדה. הוא לוקח קורנס הכי חזק שיש, כן? נתן מכה על היעלום. אז אם זה היה זית, זה היה מתפוצץ, אם זה היה אש, זה היה מתרסק. זה היה, לא יודע מה. אבן. אבן, היה נשבר. אבל אם זה יעלום, מי ישבר? הברזל ישבר? ברור. זאת אומרת, אם תן את המכה הכי חזקה שבעולם, עם העוצמה הכי חזקה שבעולם, זה לא שונה. בסוף, ככל שהמכה יותר חזקה, כך ברזל יותר ישבר.
נכון? אז הוא אומר, עם ישראל הוא כמו יהלום, הוא כמו יותר חזק מיהלום, האבן הכי חזקה בעולם. כשנותנים את המכה, אם המכה היא חזקה, אז הקרונף נשבר, והסדן מתבקע, והאבן אפילו לא נשרטת. התרבות היהודית היא משהו אלוקי. מאיפה יש לנו את הערכים שלנו? מאלוקים. הקדוש ברוך הוא נותן לנו אותם. אין בעולם הדבר יותר חזק מהאלוקות. אז יכול לבוא היטלר עם פטיש 100 טון, ככל שהפטיש שלו יותר חזק, כך הוא נשבר יותר מהר. איזה מזל שאנחנו היהלום? כן. זה המדרש, המדרש אומר את זה. זה מסביר למה אנחנו פה היום, ברוך השם. אבל זה לא רק זה, גם היהלום בעצם מצליח להאיר על כל העולם. ברור. היום בעולם אין מקום עלי אדמות שמרשים שתהיה דוקרב בין שני גלדיאטורים שאחד ירוג את השני. אין. עד לפני פחות מ-150 שנה היה בעולם דוקרב. שני אנשים רבו ברחוב, עושים דוקרב עם חץ וקשת, עם רומחים, עם חרבות או עם אקדחים. עדיין עושים קצת, אבל עם שופט ו... בסתם, בכאילו. מה זה בכאילו? הם מקסרים אחד את השני, הרב. כן, בסדר, אבל כמו שאתה אומר, בסוף... לא עד מוות. בדיוק, לא עד מוות. אבל בעולם זה היה פעם עד מוות. אמרו, יאללה, עד מוות. המנצח הוא הצודק. מי שחזק הוא הצודק. זה שוב אותו רעיון של דרווין. החזק הוא הצודק. איזה עצוב. מה? זה פשוט עצוב לשמוע את זה. כן, אבל תשמח, אנחנו עכשיו צריכים לתקן. אתה אומר... לא, א', שלושת השבועות, זה לא זמן של... של... שמחה. זה זמן שצריך להסתכל על, על, על מה שאין לנו, ולבוא ולהבין מה צריך לתקן. ועוד רגע נדבר על איך מתקנים הרב, אבל... אבל כשאתה מסתכל על עולם שבו שתי גלדיאטורים ויושבים שם 5,000 או 50,000 איש, וכולם מסתכלים על איך אחד הורג את השני, ואף אחד לא קם לעזור לחלש. לא, מעודדים את הזה. בדיוק, אלא ההפך, מעודדים. היי, הופ, היי, הופ. תרוף אותו, תשמיד אותו, תחתוך אותו. איזה עצוב, אהב. אבל אתה יודע מה, גלדיאטור, יש משהו מעניין. נו. מדהים. כשהנצרות עלתה, אחרי רומא. כן? קוסטנטיאנוס, משהו כזה. היה שליט רומאי שהתנצר, נכון? אז הוא אמר, תשמע, זה זוועה מה שקורה בקולוסיאום, בכל הכיסאות והתיאטראות שיש ברומא. אנחנו נעשה את זה לפי הנצרות. אנחנו נתקן את העולם. ומה הוא עשה? הם ביטלו את האפשרות לחיות טרף וטרוף בני אדם. עד אז, חלק מהמופע, תלוי באיזה שעה אתה מגיע. אם אתה בא בשעה 10, אתה רואה תנינים טורפים בני אדם. אתה בא בשעה 12, אתה רואה עריות טורפים בני אדם. אתה בא בשעה 3 אחרי הצהריים, אתה רואה, לא יודע מה, ועדים. כל פעם, אתה לא מה שאתה מחפש, זה מחיר השקל. זה היה בזמן הרומאים. מופע מסודר, הכל בזמן מתחיל, הכל היה מתוקתק, כמו שצריך, אירופה. כן? באו הנוצרים, אמרו לו, זה לא יפה שלראות חיות רופות בני אדם. זה לא מספיק נוצרי. נבטל את זה. אז ביטלו את המופעים האלה, היו כאלה שהפגינו וזה, אבל בסוף זה עבר. אבל השאירו את הקרבות בין שני בני אדם. זה היה בסדר. למה? כי מי שחזק, כנראה שמרשמיים אוהבים אותו, והוא צודק. וזה שנהרג, כנראה שהוא רשע. הנצרות השאירה את זה, זה נשאר עד לפני לא הרבה זמן. עד לפני 150 שנה. ואיך זה מסתדר עם האמונה שלהם ועם לעשות טוב? לא, זה האמונה. למה הנצרות צודקת? כי היא החזקה. ולמה היהדות טועה? כי היא החלשה.
וואה. זה אומר שעשיר הוא הצודק. מי הכי צדיק בעולם? העשיר הכי גדול, הצדיק הכי צדיק בעולם. מי הכי צדיק בעולם? החזק הכי גדול. פוטין הוא הכי צדיק, למה? שהוא הכי חזק. היטלר הוא הכי צדיק, למה? כי הוא היה הכי חזק. אתה לא מאמין שאני... הזוי. זה התשעה באב, אחי. זה התרבות שהחליפה את היהדות. שניסתה להחליף את היהדות. ניסתה להחליף את היהדות. היו תקופות ש... כן. היו תקופות שבהן חשבו שהם עומדים לנצח. כן. אבל היום ברוך השם אתה רואה שבשום מקום עלי אדמות לא רואים בעלי חיים טורפים בני אדם, לא רואים אנשים הורגים אחד את השני בשדקה, באצטדיון, וכולם מוחאים כפיים. אין. אפילו מלחמות שברים, לאט לאט עוד נשארו קצת פינות פרימיטיביות בעולם, כמו ספרד ו... בדרום אמריקה, מדינות נחשלות שבהם עדיין יש קרבות שברים מבני אדם, אבל זהו, היה פעם, היה פעם באמריקה, כן, בספרד, היה פעם באמריקה קרבות תרנגולים, אתה יודע? לוקחים תרנגולים שנלחמים אחד בשני עד שתרנגול אחד רוג את השני. עצוב, אה? עצוב, אבל העולם מתפתח, אפילו זה כבר לא. היו קרבות כלבים וקרבות... העולם נע קדימה. בעקבות אברהם, בעקבות האור של אברהם, מעיר ממזרח צדק. זה השמש הזורחת על העולם. תגיד יותר טוב, רב אברהם, מחר בבוקר, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוקיו. אשרנו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה מאוד ירושתנו. לגמרי. לגמרי, נכון? אשר בחר בנו מכל העמים, תגיד את זה כמו שצריך. בלי למצמץ. אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו, רצית בנו, רוממתנו עם כל הלשונות. אל תתבייש מאלה שיגיד לך גזענות וזה. עזוב, עזוב. קידשתנו מצוותיך. אלה עוברים מן העולם. תצמד... נצמד כולנו, לפסוקים, אלה, לאמת האלוקית. כל האופנות האלה בסוף עוברות מן העולם. היו הרבה אופנות, כולם עברו מן העולם. יהודים שהלכו אחרי רומא, הלכו אחרי יוון. התלהבו מה... וואלה, איזה יופי האצטדיון, איזה יופי הכנסייה, איזה יופי המקדש היווני, איזה יופי המקדש הרומי, איזה יופי הפסלים שלהם, וואו. טוב, כי זה נוצץ, אפשר... גמרא אומרת, 10 קבים של פז ירדו לעולם, 9 נטלה רומא, 1 כל העולם כולו. פז. נצנוצים. בגדים יפים, תאורה מתאימה, זווית צילום יפה. וואו, הרב. איזה כיף שהצלחנו להביא לעולם ערכים שהם נוצצים באמת ולא רק מבחוץ. ודאי. אתה יודע, אני כל שנה תשעה באב נזכר בשני קטעים שקראתי בספר של יוסף המתתיהו, מלחמות הרומאים. אוקיי. תיאור אחד שהוא מתאר שכשהרומאים כבשו את הגליל, הוא היה אז מפקד הגליל, יש הרבה עצים בגליל. אבל כל עץ היה צלוב יהודי. צלוב בן אדם זה הדבר הכי אכזר עלי אדמות. כאילו, לא הורגים אותו, משאירים אותו חי. תלוי. גם לא תלוי אפילו. תוקעים בו 4 מסמרים, כן? מצמידים אותו לעץ, שהמסמרים... זה נורא לשמוע. בטח, נורא לשמוע. נעוצים בתוך העצמות שלו, כך שהוא לא ייפול. וככה הוא תלוי על העץ, כאבי תופת, יום, יומיים, 3, עד שהוא מת מהתייבשות, מחוסר דם, כאבי תופת, כאבי תופת, והוא צועק, אף אחד לא יעזור לו, עד שהוא מת. וזה, במקום להרוג אותו עם חרב, הם היו, שזה הרבה יותר קל, כן? הם היו צורבים אותם.
כי הם היו נהנים מהאכזריות, היו צולבים אותם, היו כל פעם ממציאים דרך יותר אכזרית לצלוב אותם. אלה הם שיטות, היה ממציאים סגולים בשיטות יותר אכזריות, לצלוב בצורה יותר כואבת וכו', ולהאריך את ימי הסבל של הבן אדם, שלא ימות מיד, אלא ימות אחר בזמן. כל מיני פטנטים, אלו כשהם ספוגים, כשהם שורפים בן אדם, אלו כשהם ספוגים של צמר כדי שלא ימות מיד, שיצעק עוד קצת, אנחנו רוצים לשמוע את הצעקות, אנחנו נהנים מהצעקות. כך עשו לרבי עקיבא. בדיוק, כן, היה סיפור. בכלל בן טרדיון, ששמו ספוגי צמר כדי שלא ימות מיד. זה תיאור אחד שהוא מתאר. הוא אומר שגם היו בירושלים, לא היה עץ אחד ליד ירושלים בלי אדם צלוב. וסיפור שני שהוא כותב שם, שגם אסור לשכוח אותו. הוא כותב שהוא ליווה את טיטוס כשהוא נכנס לירושלים. וכשהם עוברים את חומות ירושלים, וטיטוס רואה את גובה החומה ואת עובי החומה, את האבנים הענקיות שמרכיבות את החומה, דומות לאבנים שאנחנו רואים היום בכותל המערבי, הוא עומד רגע, הוא אומר ליוסף, יוסף פלביוס, הוא אומר לו, אתה רואה את האבנים האלה? אם הם לא היינו לחמים ביניהם היהודים, בחיים לא היינו מצליחים לעבור את החומה הזאת. בחיים. אין חומות כאלה בכל העולם, אומר, כל העולם הסתובבתי, כבשתי ערים, בשום מקום לא הייתה חומה כזאת. פלא איך הם הצליחו להקים אותה, אבל לא פלא על היהודים. אומר, אם אנחנו היינו צריכים בכוחות עצמם לכבוש את החומות האלה, לא היינו מצליחים. הם נתנו לנו את האפשרות לכבוש את ירושלים. בזה נגמר הדברים של טיטוס, ואני מוסיף על הדברים שלו. להם נתנו את האפשרות להשמיד אותם באכזריות. זאת אומרת, הטיפשות שלנו... זה המריבות הפנימיות. המריבות הפנימיות הם אלה שאפשרו את טיטוס להחריב את ירושלים. מה שהגברה אומרת, שבשנאת חינם נחרב ירושלים. כשהוא החריב את ירושלים, מצאה בת קול ואמרה לו, בית שרוף, שרפת, קמח, תחון, תחנת. זה אנחנו, זה לא הוא. גם היום, בית מקדש, זה אנחנו. זה לא האום, זה לא ביידן, זה לא אירופה שעולה בלעבות עכשיו. לא, לא. ממש לא. זה אנחנו, הכל זה אנחנו. ואתה אומר, באבי, אז איך אתה הולך לחגוג השנה את תשעה באב? בתקווה בבית מקדש. השאלה מה קורה אם חלילה אין בית מקדש, הרב? מה? השאלה היא מה עושים אם חלילה אין בית מקדש. אנחנו עושים בדיוק כמו שעשינו שנה שעברה. זה מזכיר את מה שאמר היהודי החכם איינשטיין. איינשטיין. אתה זוכר איך הוא אמר את זה? משהו, אם אתה עושה את אותה, אם אתה הולך באותה דרך פעם אחר פעם אחר פעם, וכל פעם נכשל, כנראה שבפעם הבאה גם אם תעשה אותו דבר, עוד פעם תיכשל. נכון? טיפשות לחשוב שמסית משהו פעם ונכשלת, תעשה אותו עוד פעם באותה דרך ותצליח. בדיוק. אם הדרך היא הכשילה אותך, גם הפעם הבאה זה הכשיל אותך. תצליח דרך חדשה. אז אני אומר את זה לעצמי עכשיו. אם שנה שעברה צאנו בתשעה באב, רגע, למה אב קופץ תשעה באב? אם שנה שעברה לא הסתפרנו ולא שמענו מוזיקה שלושת השבועות, ולא הצלחנו להקנים את בית מקדש, נכון? אז כנראה שגם זה נעשה אותו דבר, לא נצליח. נו? צריכים לעשות את זה אחרת. אוקיי, אז מה עושים? אני בלי ברור, יכול שאני, אולי זה סתם לי ברור וזה לא אמיתי, אבל אני רוצה להציב בפניך הצעה. אתה רוצה לשמוע, ברדיו? אני וכל המאזינים נשמח לשמוע, רב. כי אתה נכנס, אני חייב להגיד את האמת, אתה נכנס מן רוטינה. טוב, הגיעו שלושת השבועות, טוב, לא מתחתנים, טוב, לא שומעים מוזיקה, טוב, לא מתגלחים, טוב. כאילו, בסדר, נעבור את זה, נגיע לתשעת הימים, גם נתקלח פחות, ובכלל תשעה באב נשב על הרצפה, נצום. כאילו, בסוף אתה שואל את עצמך, כאילו, האם אני עושה את זה כרוטינה, או שאני עושה את זה כי אני באמת, באמת מאמין שזה מקרב את הגאולה? גם אנשים היום, בשלושת השבועות, מחכים מתי זה יעבור, נכון? בטח. אז
יאללה, שיעבור, בוא. שעון רוץ. יאללה, הנה, חברתי שעה בעם. יאללה, בוא לים. יעבור 10 בעב הרב. כן, 10 בעב. לך לים. לא, אנחנו 9 בעב השנה זה יום ראשון, זה נדחה. נו, לכן נמר, צריך לעבור 10 בעב. בדיוק. זה משנה שאומרים, נכון? אמרו לו, חביבי, הפוך. הדרך לבנות את בית המקדש זה בשלושת השבועות, לא ביוד באב. שלושת השבועות זה הזמן. עכשיו אתה צריך לעבוד כדי שיבנה בית המקדש. יש לך הזדמנות, ימים, אל תאבד שנייה משלושת השבועות. זה הזמן המסוגל בגאולה. אוקיי, נו, אז מה עושים הרב? יאללה, אנחנו בשלושת השבועות עכשיו. תגיד לנו מה עושים. קודם כל, משפט ראשון, תרשום לפניך, נייר ועת, אסור לאבד שנייה אחת בשלושת השבועות, כי זה זמן שמסוגל לבניית בית מקדש. רשמנו. שניים, בניית בית מקדש מתחילה בך. בי אבי ברמן? בי אבי ברמן, בי שמואל אליהו, בי גברת כהן, גברת לוי, גברת ישראל. בי כל אחד מאיתנו. כי בסוף, אומר הארי הקדוש, גלות וגאולה מתחילה בדעת של בן אדם. הפוטי. ואחר כך הלאומי. כמו שתודעה לאומית גרמה לנו לעלות לארץ, כמו שתודעה לאומית גרמה לנו לבנות את ירושלים, כמו שתודעה לאומית מקימה ישיבות, תלמודי תורה וזולה, ותודעה לאומית. יש לנו תודעה לאומית, התודעה הלאומית היא גורמת שבארץ שלנו לא הורגים אחד השני ברחובות, כמו שהורגים במרחב הערבי. כל יום, גם היום ברעת. כל יום. יש שם עוד רצח. כן, מה זה, יש יום בלי רצח במגזר הערבי. דיברתי עם חבר שלי גר בלוד, הוא אומר לי, אין יום שאתה לא שומע את התמקלע בלוד, לא רק אגיד בעזה. זה מטורף, בלוד. פשוט מטורף. יורים, לא, לא, חופשי. הייתי בחברון לפני כחודש, שבת שלמה, כל השבת קונצרט. יורים, כן, יורים. לפעמים איזה כדור אחד זולג למרחב הישראלי, אבל הם יורים, זה תרבות שלמה, זה חתונה, יורים, הלוויה, יורים, עצבים, יורים, המשרפה, החביתה, יורים. שם ירחם. עוד תרבות שהיא לא יהודית. כן. אז יש תרבות, זה תרבות שלמה. התרבות בונה והתרבות הורסת. לבנון זה תרבות הורסת. סוריה זה תרבות הורסת. אסלאם זה תרבות הורסת. יהדות זה תרבות בונה. ולכן ישראל היא מדינה מפתחת, זאת אומרת, סליחה ברוך השם. מקדש זה תרבות. זה הפסוק המפורש. אתה תקום תרחם ציון כי עת לחנינה כי בא מועד. מתי? כשתרצה. כשרצו עבדך את אבניה ואת עשרה יוכננו. יש את המשפט האחרון, משפט המחץ, זה ספר הכוזרי. משפט, זה ספר שבין 5 חלקים, משפט המחץ, הפאנצ'ליין קוראים לזה, נכון? הוא אומר לו, חביבי, דע לך, מתי תהיה גאולה? כשנרצה. כשיחשפו לה בניה תכלית הכוסף. אז שאלת אותי איך חוגגים את שלושת השבועות. לא, וזה יגיע, הרב, זה יגיע כי נהיה מוצמדים מגב לקיר וכבר לא נדע מה לעשות. לא. כי זה נשמע שזה מעולץ. כן. לא, אני צריך להבין שזה יגיע כשנבין. זה שמעתי עם... מהמקום העמוק. זהו, הרב יהושע צוקרמן, עליו השלום. נכון, צדיק קדוש לברכה. זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא, אני זכיתי, איזו זכות נפלאה הייתה לי בחיים, שזכיתי ללמוד אצלו.
והוא אמר, אני זוכר את ההסבר, אפילו זוכר את השעה שלמדתי את זה. אחרי ותיקן בישיבה, בישיבת מרכז הרב, ישיבת מרכז הרב הישנה, ברחוב חבצלת שם. אז הוא אמר ככה, כשאדם מבין ערך של משהו, הוא רוצה אותו. מדהים. אבל כשאדם לא מבין את הערך, הוא לא רוצה. המסקנה שלנו כולנו, צריך להבין את הערך של בית המקדש. בדיוק. אז חי ורעי. אז מה זה אומר? שאנחנו מתפללים שלוש תפילות ביום, מוסף בשבת, מדברים על מה יהיה בבית המקדש, ואנחנו לא מעריכים מספיק? בדיוק. הרעי שלו נבנה. הנה הפסוק, אומר דוד המלך בתהילים, אתה תקום תרחם ציון כעת לחננה, כי בא מועד, כי רצו עבדיך את אבניה, עפרה יכולנו. אבל לא יכול להיות שאני, ברוך השם, אני, לא אבי ברמן, אבל מוישה שטרן אומר לעצמו, תשמע, אני מכוון, אני יודע, אני זה, אבל האחרים מסביבי לצערי עדיין לא שם. לא, אז כשזה, יש גלמים תורניים, ויש ישיבות, ויש פודפולות, ומדרשות, אתה יודע, תסביר, תקים שיעור, תסביר, תעשה חוג, תעשה הרצאה, תיקח את המתנ"ס, תיקח את בית הכנסת, תפתח אותו, תעשה שיעור, מה זה ערך בית המקדש. אחי ורעי המאזינים, אתם רוצים להביא בית מקדש? לגמרי. אתם לא רוצים? רוצים. הנה, כל אחד בבית שלו אומר, רוצה. אז אתם עכשיו עושים בכל בית כנסת, בכל מקום שאתם שומעים אותנו, שיעור להסביר מהו הערך של בית המקדש. להסביר את התפילות, להסביר מה אנחנו, כן? להסביר שכשיהיה בית מקדש, יהיה שלום בכל העולם. כשיבנה בית מקדש, לא יישא גוי לגוי חרב, לא ילמדו במלחמה. פוטין לא ישמיד אלפי אוקראינים סתם, לא יטבח סתם. לא יתמוך בטהרן סתם. לתמוך בטהרן סתם. האיראנים לא ישקיעו מיליארדים ולהקים אטום שבא להשמיד לרוק ולאבד. צפון קוריאה לא תשקיע קים ג'ונון. כן? המשוגעים האלה יעבדו מן העולם. זה בית מקדש. בית מקדש לא תהיה בורות בעולם. מלאה הארץ דעה את השם כמה ימים מכסים. כל מצעדי הגאווה יבוטלו. יהיו מצעדי האהבה. לא, יהיו מצעדי גאווה אמיתיים. אהבה. מצעדי האהבה בין איש לאישה. מצעדים שיעלו על נס את האהבה. את ואהבת לרעך כמוך. העולם יתמלא ברכה. לא יתמלא כללה. שיבנה בית המקדש, מלאה הארץ דעה את השם כמה ימים נכסים, שיבנה בית המקדש, יש שפע כלכלי גדול, אין הכסף נחשב בימי שלמה למאומה, שיבנה בית המקדש, העולם מלא חסד, היום יש לך טייקונים, יש להם מיליארדים, הם לא יודעים מה עושים עם הכסף, ויש חמתת שני של העולם, אנשים מתים מרעב, טיפם, הסבר של האום שאומר שיש 100 מיליון ילדים רעבים שגדלים בלי אוכל מספיק והם חסר להם, הם מתפתחים גרוע כי חסר להם אוכל. 100 מיליון, אחי, למה זה 100 מיליון? פי 10 מדינת ישראל. בטח ילדים, הם לא יכולים לעשות. כל העולם יש, את יודע כמה יש בעולם מחסור של עשרות מיליוני נשים. למה? כי הורגים אותם כשהם קטנים. הורגים אותם כשהם קטנות. אנשים לא רוצים בנות, אז מפילים אותם. או בהיריון או אחרי הלידה. לא מטפלים בהם כמו שצריך, והם מתות. יש מחסור של עשרות מיליוני נשים. סתם כי ירגו אותם. יש עוול בעולם. רוצים תיקון בעולם. צריך תיקון, אחי.
כן, כתוב שכשיבנה בית המקדש, עם ישראל יתמלא עוז. כן? נבואה. שערי תפילה נפתחים. היום, אתה אומר, הרב אליהו מתפלל, זה קורה. הבבא סאלי מתפלל, זה קורה. הרבי מחב"ד מתפלל, זה קורה. אבל אני, אתה, הוא, פחות. למה? כי מעל שנחרב בית המקדש, חומת ברזל מפסקת בין ישראל אבים שבשמיים. אבל כשיבנה בית המקדש, אז אין חומת ברזל. אין מחסומים. כל המסכים המקטרגים. אין. וואי, זה נשמע טוב הרב. זה גם שמחה. כתוב ירושלים תהיה מסוף כל הארץ. והיום בעולם, כל שנה, תרופות למניעת דיכאון, זה השקעה הכי טובה. אנשים בעולם, עם הטלוויזיה, עם האייפונים, עם מה, מדוכאים. מדוכאים. לוקחים תרופות, היפרלקס, למניעת דיכאון. וכל שנה, צריכת התרופות הזאת עולה יותר מהתפתחות האנושות. אבל שיבנה ירושלים, יתמלא העולם בחיים. בחיים, שמחה. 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 ולא עולם בריאות. אין אנשים חולים יש. הגאולה, הבית מקדש מביא לעולם חיות, בריאות. אתה, כשיבנה בית המקדש, וניבאו בניכם ובנותיכם. אתה לא צריך ללכת למקובל אלקי שיגיד לך את הסוגות של עצמך, של העולם, של הבריאה. כל אחד לשטוחות לו העיניים, לראות. תחשוב על זה. כל אחד לשטוחות העיניים. הבנים שלך, הבנות שלך, לשטוחות להם, לשטוחים להם העיניים. רואים את העולם בבירור. רואים את העולם בבירור, רואים את הלכות בבירור. מה חשוב? מה שטויות? בדיוק. בדיוק. אנשים יפתחו את הפלאפון, יראו את האפליקציות שעוזרות לעולם, ולא יראו את אלה שלא עוזרות לעולם. בדיוק. בדיוק. אתה יודע, אני השבוע, אני כל שנה, בתקופה הזאת של השנה, אני מנסה להסביר לעצמי יותר את הערך של בית המקדש ויותר לתוצץ אותו. בגלל מה שהרב אמר. שזה ברור. תקופה עם יכולות הכי טובות לבנות בית המקדש. בטח. ואמרים בעלי החסידות, כל רודפיה השיגו יה בין המצרים, השיגוה. בין המצרים זה הזמן להשיג את להשיג את הקדוש ברוך הוא. אז זה לא לעדד אפילו לא שנייה אחת בתקופה הזאת על מוזיקה פה ומוזיקה שם וזה, להקדיש את הזמן. אבל הרב, כל כך קל, כלומר בעצם הרב בא ואומר, תקשיב, אתה ועם ישראל, יש לנו הלכות שלא לשמוע מוזיקה ולא להסתפר ולא זה ולא זה, כדי להכניס אותנו לתוך אווירה מסוימת שבו אנחנו נהיה בפוקוס על מה שחסר לנו. בדיוק. ויש כאלה, אולי אני ביניהם, שלוקחים את התקופה הזאת ואומרים, וואי, זו תקופה של שלושת השבועות, אני לא יכול לשמוע מוזיקה, אני לא יכול להסתפר, אני לא יכול שחיינו, וטוב, בואו נחכה, אוטוטו זה עובר. הפוך. בדיוק. בדיוק. צריך לצאת מהקיבעון הזה, של וואו, אלה ימים לא טובים, כי בהם אנחנו לא יכולים לעשות דברים מסוימים, ורק ייגמר, ואז נוכל לחזור לטוב. אלא לא. אנחנו רוצים לחזור לטוב, ולכן צריך לנצל את הימים האלה שבהם עם ישראל לא שומע מוזיקה, ועם ישראל לא מתחתן, ועם ישראל לא אומר שחיינו, ועם ישראל לא לובש בגדים חדשים, ועם ישראל לא מתגלח, ולא מסתפר, כדי לבוא ולהגיד, אוקיי, עכשיו שהתנתקת מכל הדברים החומריים האלה, עכשיו אתה נמצא במוד שאתה לא מקבל השחת הדעת, עכשיו תהיה בפוקוס בבית מקדש. בדיוק, ממש לגמרי ככה. ממש ככה.
ממש כך. לכן הרבי מחב"ד עודד את התלמידים שלו ללמוד את מעלת בית המקדש בתקופה הזאת. זה בדיוק העניין. אתה לומד את מעלת בית המקדש. אז הרב עושה אותו דבר עכשיו. ברור. הרבי ידע מה שהוא אומר. חיוון אותנו על הדברים הנכונים. אנחנו צריכים יותר... אני לך השבוע ריכזתי לעצמי את כל המקורות בנושא הזה בשיעור כל צופה, איך שתתתי ביום שני. ומי שרוצה את המקורות יכול לחפש כל צופה. שווה, שווה, שווה. פרשת מטות, תפשין פבט, בטח תמצאו את זה בגוגל או משהו. ביוטיוב, בפייסבוק של הרב, בכל האפליקציות שאנחנו נראה בהם רק את הדברים הטובים. קוראים לזה כיסופים לבית המקדש. אם אדם רוצה ככה להתחבר, אני הבאתי קצת מקורות, יש את הרבה יותר, מה שאפשר לשים בשיעור אחד, אבל... וואו. וואו. הרב, זה... זה וואחד דרישה מעם ישראל. אתה רוצה וואחד בניין, לא? אתה רוצה וואחד מהפכה. אתה רוצה וואחד ברכה, אז יאללה. אוקיי, יאללה, קיבלנו, איך אומרים באנגלית? Marching orders. קיבלנו הוראות. הוראות צעידה. אז השאלה אם אנחנו נשב פה עוד שבועיים ונגיד, טוב, אנחנו עשינו בדיוק מה שעשינו שנה שעברה, ונתפלא שנהיה באותו מצב של שנה שעברה, או נבוא ונגיד, תקשיב, הקשבנו לאיינשטיין, לא עשינו את אותו דבר עוד פעם באותו דרך שטותית, אלא החלפנו מהלך. בדיוק. ניצלנו את הימים האלה כדי באמת לחשוב על בן אדם לחברו, בן אדם למקום. בטח. כתוב שהאריזל כותב שכשאדם מתפלל בתקופה הזאת על בית המקדש, בא לנפשו אור גדול, תיקון גדול הוא כותב, אור גדול, תיקון גדול. כותב משהו נפלא, וכשאדם באמת עושה את זה, בא לו אור נפלא. אז אתה יודע, השנה יש מחלוקת בין הפוסקים, אם אומרים תיקון חצות, דיברנו על זה, אם אומרים תיקון חצות. בחיים כהלכה. כן. אז אבא, עליו השלום, היה אומר שנת שמיטה. בימי שישי, בשעה 12 ברדיו גלי ישראל. כן, בדיוק. אז אבא היה אומר, לא, שנת שמיטה בארץ ישראל לא אומרים תיקון חצות. למרות שבדרך כלל אומרים תיקון חצות בחצות היום, אבל בארץ ישראל לא. השמיטה היא אור יותר גדול מה... מהצער של בין המצרים. זה כמו שבת להשם. כאילו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו טעימה, כמו שבת רגילה של מעין עולם הבא, אז גם שמיטה זה מעין עולם הבא. וגם שמיטה, דיברנו על זה, זוכר את חד השנה. ודאי. שיש כאלה, וואלה, מתי תעבור השמיטה כבר סוף סוף? אז השילוב של שמיטה ושלושת השבועות ביחד הרב? האור של השמיטה גובר. אתה יודע, אני אספר לך גם כן, חוויה... קשורה אבל לא קשורה. אתה, היה, אני מניח שהרבה אנשים מהמאזינים יבינו מה אני מדבר. אתה יודע, ביום שני וחמישי יש תכנון ארוך, נכון? ביום שני וחמישי, אנשים שככה ממהרים, מחפשים לראות, אולי יש פה איזה חתן או משהו, שנרוויח את התכנון. מכיר את התופעה? בוודאי. יש בתי כנסיות שאתה יודע... משחדות חתנים לבוא להתפלל אצלם. בדיוק. ובעוונותיי, גם אני פעם הייתי כזה, אמר, וואי, תחנו טוב, יאללה, נו, שהחזן יריץ את התחנו מהר. ופעם אחת הקדוש ברוך הוא, בחסדו הרב, יאיר את עיניי להבין שהתחנון הזה זה מתנה. ובשני וחמישי זה מתנה כפולה ומכופלת. ומאז, כל פעם שיש תכנון בשני וחמישי, אני מנסה לנצל כל מילה. להתפלל על הגאולה. וכל מילה שם בתכנון היא פשוט יקרה מפנינים. ממש ככה. אז אני לא אומר לך שאני רואה חתן, אני אומר לצא החוצה. זה לא, עד כאן, עד כאן. זה לא. אבל, כן, אני ממש מרגיש שזה מילים שממש...
מבטאות את הרצון הגדול לגאולה, את התפילה הגדולה לגאולה. לחיבור לריבונו של עולם. ממש, ממש. אתה יודע, אני ממש, אני גם התהפכתי, אתה יודע, פתאום במקום להסתכל על השעון, יאללה, מתי כבר ייגמר התחנון הזה, אני אומר, אוי, איזה מילים קדושות, איזה מילים נפלאות יש פה. איזה ביטוי לתפילה לגאולה. ואיך יכול להיות שהחזן כבר גמר? כן. אז אם אני לא מספיק, אתה יודע, אני מרוב שאני ככה מצליח חבר, אני ממשיך את זה אפילו בפתיחת האחל. מילים, מילים מדהימות. יש שם מילים קטנות שאני טיפה משפץ, כי אנחנו משתהים, ברוך השם, אנחנו נמצאים בתוך הגאולה. מה זאת אומרת, הרב משנה מילים בסידור? לא בסידור, בתחנון. אתה לא יכול להגיד יופליים והמחל לחרפה לכל סביבותינו, יופליים וחרפה לכל סביבותינו. אז אני אומר, שכונות בירושלים, הר הבית לחרפה. יופליים היום זה לא חרפה. אלא יופליים והאוגרים צדקי החיון. ועל מה, אסור להגיד שקר. אז זה מילה אחת אני מרשה לעצמי ככה. צריך להיזהר בזה שאנשים יתחילו לשנות מילים, לא? נכון, בטח. כתוב שבזמן האריזל, בתשעה באב לא היו אומרים, וסוד תורה היש מוציא לאורה. איך אפשר לומר את הדבר הזה? יש, הנה, יש פה אדם שמוציא את סוד התורה לאורה. אז היום דלגים על המשפט הזה. כי התפילה חייבת להיות מדויקת, קשורה למציאות. אסור להגיד זה שקר. אז גם פה צריך... כמה שיותר לזהר, לא לומר שקר, אבל התכנון שם, מילה אחת, אני חושב שאפשר. אם היו שואלים אותי לחתית, זה מותר. שהוא חובה, אני חושב. וואו. אבל כל מילה שם, הכי יהלומים. אוקיי, אני צריך לשים לב ולכוון עוד יותר במילים של תכנון. ברור. ולא לשמוח שמגיע חתן. לא. סתם, לשמוח שמגיע חתן, אבל להצטער על זה שאתה לא אומר תחנון. כן. כי האור של החתן, הוא עושה את התיקון. מה הרעיון? זאת אומרת, השמחה של חתן וקלה, היא זאת שמזהה את הגאולה. וואו. כתוב, כל המשמח חתן וקלה, כאילו מנה חורה, זה התיקון נעשה בדרך אחרת. מדהים. אז יאללה, צריך חתנים שהתחתנו ממש לפני שלושת השבועות, שבתוך שלושת השבועות יהיה להם שבע ברוכס. כן. וואו. אבל היום הוא להבין שאנחנו חייבים לחוות את כל התקופה הזאת של בין המצרים בצורה אחרת. ממש כמו שאמרנו בשם הגדולי החסידות. כל רודפי יא השיגו בין המצרים. זה הזמן להשיג לא שברוך הוא, זה הזמן להשתוקק באמת. זה הזמן באמת להשקיע בהבנת בית המקדש. להבין שזה תיקון עולם. נספר לך סיפור מרתק שהיה לי השבוע. שעוד דקה וקצת טוב, כן. אז בא אליי מישהו, ממש צפון תל אביב, הכי רחוק, הכי שמאל, הכי זה, הכי זה. הוא אומר לי, מה זה בית מקדש? תקריבו שם החזירים, יהיה מקדש, יהיה מלחמת עולם שלישית וזה. מה, בגלל בית מקדש יהיה מלחמת עולם? כן. הנה, זה בן אדם שלא מבין את בית המקדש. מבין שזה משפיע על העולם כולו. זה בדיוק ההפך. בריא שיהיה בית מקדש, יש שלום בכל העולם. אמרתי לו, אחי, תן לי 10 דקות להסביר לך. והוא בא באמת קשוב. כן? כן. הוא בא מלא אנרגיות שליליות, אבל הוא בא קשוב. הוא רצה להבין. והסברתי לו, ולא תאמין, אבי, יצא לנו חובקים. אתה תאמין, נכון? בטח שאני מאמין. כל מי שמכיר את הרב מאמין. לא, הבין, הוא הבין, אמר לי, וואו, לא ידעתי. חשבתי מחשבות שלי להיות סתם.
הייתי שם בלילה בעצבים, קם בבוקר בעצבים. בורות. הולכים לעשות פה מלחמת עולם שלישית המשוגעים האלה. כל המשיחיים האלה. כן, בוא להסביר לך. תן לי דקה להסביר לך. כמה דקות יצאנו חברים. אז כל המאזינים, בטח יש לידכם אנשים ברמה זו או אחרת של חוסר הבנה, תלמדו, תסבירו להם, תבוא גאולה. קיבלתם, קיבלתם את הדרך שבו זה... קיבלתם את הדרך שבו אנחנו יכולים להביא את הגאולה. קיבלתם את הסוד של איך שלושת השבועות השנה ותשעת הימים, תשעה באב, לא יהיו כמו שנה שעברה, ואז בסופו של דבר התוצאה תהיה אחרת. בעזרת השם, אנחנו ביוד באב נהיה בבית מקדש רב. בעזרת השם. כיסופים לבית מקדש, זה שם השיעור. יפה מאוד. ממליץ לכולם להיכנס ליוטיוב לייב, ליוטיוב, להיכנס לפייסבוק של הרב שמואל אליהו, למצוא את השיעור של יום שישי, יום שני האחרון של כל צופייך, כיסופים לבית המקדש. כן, שווה בהחלט. ניגן אצלנו בבית אתמול כמה שעות, חזר על עצמו. בהחלט היה חזק ביותר הרב. כבוד הרב, אנחנו נגיד לרב תודה. שבזכות השיעור הזה נקווה שכל המאזינים ואלה שסובבים אותם, זאת השם, יהיה לנו שלושת השבועות משמעותיים יותר, שבהם אנחנו לא נהיה בפוקוס על מה אנחנו לא יכולים לעשות, אלא ההפך, מה אנחנו רוצים לעשות. תודה רבה למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבר של העיר צפת, תודה למיכאל אנקרמן, נאחל לו מזל טוב. של כוח מיכאל, על הבשורה הטובה בחיים הפרטיים, שתזכה בעזרת השם, לשמחה, גדלות ואושר. בעזרת השם, כבוד הרב, אנחנו נזכיר לכל המאזינים שמחר בשעה 12, כמו כל יום שישי, אנחנו נהיה כאן ברדיו גלי ישראל, בתוכנית חיים כהלכה, עם מאזינים שעולים לשידור, ששולחים אס-אמסים, לפגוש את כולם שם. עד אז, נאחל לכולם לילה טוב, בשורות טובות, גאולה שלמה. כאן אבי ברמן מסיים אתכם את השידור, לערב שבת פרשת מטות, שנזכה בעזרת השם, לבניין עדי עד.